אני רוצה לציין. מה שלא הורג מחשל. לא, זה נכון. כל אני רוצה לציין. מה שלא הורג מחשל. לא, זה נכון. קצת ספרטני כזה, כן. תקשיבו, כל בן אדם שעבר עשה עלייה, זה בן אדם גרסה חדשה שלו. זה בן אדם אמיץ שיצא, למד תרבות חדש, למד במקצוע חדש, למד שפה, עבר ממקום למקום, כמה יש ביורוקרטיה. זאת אומרת, אולי בן אדם הזה ברוסיה או באוקראינה, איפשהו שם היה חלש, אבל מי שהגיע לפה, זהו, זה גרסה חדשה, הם צריכים להבין שזה כבר בן אדם אחר, וגם זה כמו בחדר כושר, שאתה יותר עובד על הדברים שלך. אני זוכרת כשעליתי, אני גם עשיתי את זה, וגם הייתי צריכה רישיון נהיגה, וגם הייתי צריכה ללמוד באוניברסיטה, הייתי צריכה ללמוד עברית, הייתי צריכה להביא ילדים, הייתי בהיריון, התגרשתי, היו כל כך הרבה דברים, הייתי צריכה להתמודד. אחרי זה, כשהסתכלתי, אמרתי, אני לא כבר שדרנית חדשות ממוסקבה, אני כבר לא שמה. ואז כל עולה חדש הוא עובר איזשהו קואוצ'ינג כזה נגיד, והולך להיות לפעמים הרבה יותר בריא נפשית מאנשים שלא